שלום, שמי מרינה טיורין ואני מטפלת בכאבים ובעיות בעמוד השדרה אצל מבוגרים ונוער. העיסוי שיאצו ורקי, אני יכולה לתת מענה לאנשים שמחפשים לצאת מהטיפול שלי יותר חופשי, יותר עם הרגשה של נוחות, של חופש, גם להתמודד עם הכאב. בעזרת הידיים שלי ובעזרת הדברים נוספים שיש לי, להוריד את המתח בגוף, בשרירים של הגב, בשרירים שמחזיקים את עמוד השדרה, ולעזור לצאת הרגשה מאוד מאוד טובה ובריאה.